לראות, לשמוע ולהצטמרר. שוב אנו נדרשים לדווח על תקיפה אלימה בכביש, אלא שהפעם היעד הוא לא סתם אנשים תמימים, אלא רכב ובו ילדים חפים מפשע. זה קרה לפני כעשרה ימים לאור יום בטבריה. א', תושבת העיר, שווה מבילוי קיצי בבריכת השחייה. ברכב ישבו הוריה וילדיה הקטנים, תינוקת בת שנה וילד בן שש. היה שם הרכב עומד באמצע הכביש, ללא שום סימנים התראה שהוא עומד. אז אבא פשוט עקף אותו, ובחור בעצם כנראה לא אהב את זה. הוא ניסה לעקוף אותנו, אבא שלי לא נתן. זה כבר היה יותר מדי מבחינת הנהג. הוא פתח במרדף אחרי רכב המשפחה. אליו הצטרף חברו במכונית אחרת שהתנגש קלות מאחור ברכב של א'. כשאביה יצא לבדוק את הנזק, הם התיזו לפניו גז פלפל ונמלטו מהמקום. בהמשך הצטלבו דרכיהם ברמזור. הנהג התוקף החליט לסיים את המשימה עם מוט ברזל. כל פעם שאני נזכרת בזה, אני כולי רועדת. זה מצב שבחיים לא חשבתי שאני אתקל בדבר כזה. הילד שלי רק מדבר על זה כל הזמן. הוא מספר את זה לכולם, הוא מפחד. הוא בא אלינו לישון איתנו במיטה. ואבא שלי קצת יותר טוב נכון להיום. הוא גם עבר אירוע לבבי לפני כמה שנים, ואז זה עשה לו כאבים בחזה. למרבה המזל, ברכבה של א' הותקנה מצלמה שתעדה הכל וסייעה למשטרה להגיע לחשודים. אנחנו עדיין בחששות, כי אני הבנתי שאחד נעצר, הבית משפט שחרר אותו. עכשיו לא ברור מה יהיה עם שני הנוספים, אז אני לא יודעת למה הם מסוגלים באמת. בסוף השבוע הם נעצרו בדירת מסתור בבת ים. מדובר בתושבי טבריה בני 24 ו-19. אני כל הזמן הסתכלתי ואמרתי, מה אנשים השתגעו, מה קורה? אנחנו עם אחד, וכמו שהיה לו רשום מאחורה, המדבקה הזאת, מתי כולם יבינו שכולנו פה אחים? הם כנראה עדיין לא הבינו, אבל את המדבקה הדביקו כבר. זו לא הפעם הראשונה שבה אנו עדים לתיעוד של אלימות קשה בכביש. מה אתה עושה? נותר לקוות שהפעם העדות מתוך הרכב וקולות הילדים המבועלים יצליחו לקלטל ולמנוע את המקרה הבא. זאת לצד ענישה ראויה לתוקפים.